היי חברים, אני מורן אברהם, המאפרת הראשית של קריולן דרמקולור. כרגע אני אדגים לכם איך אני מסתירה לשחר המקסימה את הכתם לידה שיש לה על הפנים. אוקיי? זה כתם מולד. בעזרת מוצרים נהדרים של דרמקולור אני יכולה להגיע לתוצאה מושלמת. אני מתחילה קודם כל עם הקרם בסיס, אוקיי? מורחת אותו על כל הפנים. הוא בעצם תופס לי את הדרמה לאורך כל היום וגורם לדרמה לראות הכי טבעי שיש, אוקיי? לוקחת את הפריימר שהוא על בסיס אצות ומניחה על הפנים בתנועות סיבוביות בצורה כלילה. כרגע לוקחת את המנטרל שהוא בעצם מה שמנטרל לשחר את הכתם ואותם אותו בצורה מושלמת, תכף תראו. מניחה אותו בנדיבות, אין לי מה לפחד. זה בעצם הקסם שאותם לי את כל הכתם הזה. טוב, לאחר ששמנו בעצם את המנטרל, מה שנותר לנו כרגע לעשות זה לקחת את הפודרה, אוקיי? שהיא בעצם ווטרפוף. לשים גם בנדיבות על מנת שזה לא יחצוץ לי בין המקאפ לבין המנטרל, שיהיה לי אחידות, שזה בעצם יסגור לי את האיפור, ולא לפחד. להניח פודרה. גם אם תשימו 20 פעמים פודרה, לא תראו אותה, אוקיי? היא על בסיס צמחים, היא עם חסם שמש 30, היא נהדרת, עיניים למעלה. והכי חשוב, היא נגד מים, אוקיי? אתם יכולות לעשות ספורט בכיף, לרוץ, לשחות, שום דבר לא זז. לאחר ששמתי את הפודרה, אני לוקחת בעצם את המדלל. המדלל זה בעצם מה שמרכך לי את המקאפ וגורם למקאפ לראות הכי טבעי שיש. אוקיי? לוקחת את המברשת של הדרמקולור. לא עם ספוגית, אך ורק עם מברשת. המברשת, מה שהיא עושה, היא גורמת למקאפ לראות הכי מושלם והכי טבעי שיש. היא נעשתה בעבודת יד, והצפיפות של השיער שלה זה מה שגורם למקאפ לשבת בצורה כזו מושלמת. אוקיי? תשימו לב, באזור הכתם זה בטפיחות, לא במריחה. מאוד חשוב. ברגע שמורחים אנחנו בעצם מעלימים את המנטרל, וזה לא מה שאנחנו רוצים. שימו לב, לאט הכתם הולך ונעלם. והכי כיף זה שזה עמיד לאורך כל היום. אני לא צריכה לשים כל כך הרבה מקאפ כדי לתת הסתרה, זה מה שטוב בדרמה. הוא צפוף, אוקיי? הוא 100% כיסוי. אם זה ויטיליגו, אם זה כתמי לידה, כמו שאנחנו רואים כרגע אצל שחר. ברגע שסיימתי בעצם לעשות ההסוואה ולהעלים את הכתם, אני מפזרת את המקאפ לשארית הפנים, אוקיי? אין צורך לשים שוב מדלל, המקאפ מדולל כבר מספיק, 2 טיפות עושות העבודה נהדר, אוקיי? חשוב שתדעו שהמקאפ מתעכל על תוך עור הפנים תוך מספר דקות כי הוא על בסיס צמחים, אוקיי? המקאפ הוא עם חסם שמש 30, בפודרה 20 ובספרי המקבע של הדרמה עוד 20. יש לכם הגנה נהדרת. כרגע אניח אותו, ממש מעט, אני שמה מעט חומר ומפזרת, תשימו לב בנות. מאוד קל, גם חוסך לי גם חומר וגם זמן בבוקר. סיימתי עם המקאפ, אני שמה קונסילר, אוקיי? עם טיפת מדלל, לא 2 טיפות, טיפה, אוקיי? אין בן אדם שאין לו קהות בעיניים, לכולן יש, גם לי. וניתן לנטרל אותה, אוקיי? לוקחת שוב את הפודרה, בקלילות, ממש מעט, עצמי, מפדרת כליל את העיניים, עיניים למעלה, ולוקחת את המקאפ בעדינות, עיניים למעלה, וממזגת בין הכל, נותנת מיזוג בצורה טבעית, עצמי. המקאפ פשוט נותן אחידות לאורך כל היום, אם זה בעיניים ואם זה בכל שארית הפנים, זה נראה נהדר. לאחר ששמתי את המנטרל
אני חוזרת על מה שאני עושה. לאחר ששמתי את המנטרל, פידרתי, שמתי את המייקאפ, אוקיי? אני שוב מפדרת. הפידור תמיד יהיה פעמיים. בפעם הראשונה על המנטרל, בפעם השנייה על המייקאפ והקונסילר של העיניים. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב הפידור, על מנת ששום דבר לא יחצוץ. אוקיי? שימו לב, הכתם של שחר המקסימה פשוט נעלם. עיניים למעלה. כאילו לא היה. תם ונשלם. לאחר שסיימתי את זה, אני לוקחת הצללה. הצללה זה בעצם פודרה שמכתבת לי את הפנים, ובעצם נותנת לי מראה הרבה יותר מושלם. מגדירה לי ממש את הפנים, אם זה עצם לחי, תלסת, אוקיי? אני עושה אותה מפעמון האוזן עד סוף עצם גבה, 90 מעלות. סומק נהדר. לאחר שסיימתי עם כל האיפור, אני בעצם לוקחת שוב קצת הפודרה, מפדרת איפה שצריך לפני האיפור של העיניים, עיניים למעלה, על מנת שזה ייראה מושלם. עכשיו, אני מתחילה עם צלליות בסיס, שאת הצלליות בסיס אני מניחה מבפנים העין, מהשיא הפנימי עד עצם גבה. אני אראה לכם איך מאיפור ליום אנחנו בעצם יכולות לשדרג אותו ולהפוך אותו לאיפור ערב, אוקיי? בשתי שניות, צ'יק צ'ק, בלי להתעכב יותר מדי. מניחות צבע קטמטם קצת לחמם את העין, ממש במרכז העין. צורה כזו. לאחר שבעצם שמתי את הצבע הכתום, לוקחת צבע שהוא חום, אוקיי? ומניחה אותו בשק העין. זה נקרא שק העין. אוקיי, בנות, תשתמשו בזה כמו וישר. מימין לשמאל, משמאל לימין. מה שהוא עושה הוא מחמם את העין. ולהראות קצת את המברשת ומטשטשות יותר, אוקיי? בצורה כזו. עכשיו, על מנת לשדרג את האיפור, אנחנו יכולות לעשות את זה על ידי צלליות אבקה. עם אותו מברשת של טשטוש, לוקחות, מניחות מבפנים העין, עצם גבה, בדיוק כמו ששמנו את הצלית הבסיס הקודמת, בצורה כזו. הצלליות בסיס פשוט נותנות עמידות לאורך כל היום לכל מה שבא מעל, וזה היופי. לוקחת צללית שהיא קצת אפרסק, מניחה אותה על הגלגל, היא נותנת לי סוג של ריכוך לאיפור ומראה הרבה יותר מואר ועדין. שוב, אני חוזרת, זה איפור שאנחנו הופכות מיום לערב. כל המטרה זה בעצם לראות נוצצות ויפות. אנחנו ניקח צלית שהיא בגוון חום שנהב ונניח ממש על שק העין. אוקיי? בצורה כזו. נעשה כמו שבע הפוך. אוקיי? הכי פשוט. מהזווית החיצונית של העין לכיוון השקע. תראו איך כבר האיפור נראה אחרת. אקח אייליינר כרגע, שהוא נוזלי, שאיתו אנחנו נוכל להתמודד בקלות עצמי. אנחנו יכולות להרים את עצם הגבה ובעצם להניח את האייליינר בקו ישר, ממש על קו הריסים, בצורה כזאת. אפשר בצורה דקה, להתחיל בצורה דקה, ומפה לעלות. שימו לב, אני יכולה מהאייליינר העדין הזה לעשות איפור שהוא יותר וואו. אוקיי? אני הולכת מהזווית החיצונית. ממלאה אותו. אוקיי?
זה איילנר שהוא מוארך, ישר, מרים את העין בצורה נהדרת. לשחר יש עיניים נהדרות. אותו דבר פה. אני אתחיל מהזווית החיצונית. כל אחת לפי מה שנוח לה. אני מאוד אוהבת להתחיל ככה. אוקיי, תשימו לב, זה איילנר שהוא בעצם יותר לערב. אני אניח מסקרה משורש הריסים כלפי מעלה. אתן בבית יכולות לעשות מבט מתנשא בצורה כזאת ולהניח את המסקרה. זה יהיה מושלם, ללא גושים ובצורה מאוד מאוד טבעית. כמו שאתן רואות בתנועות זיגזג, אוקיי? זה בעצם נותן לי הערכת ריסין. לוקחת צללית פיגמנט לצביעת הגבות עם המברשת ומתחילה למלא את הגבה, אוקיי? ברגע שאנחנו מדגישים את הגבה, העין יותר ברורה. יש לנו מסגרת. הגבות זה מאוד חשוב באיפור עיניים. בנות, לא לפספס את זה. זה עניין של שניות. סיימנו עם העיניים המהממות של שחר. כרגע אנחנו עוברות לשפתיים. אני אקח תוחם שפתיים שהוא על בסיס שעווה, שהשעווה גורמת לו בעצם להיות תמיד. ממש שמסגר את השפתיים בצורה טבעית, ולאחר מכן אני בעצם אמלא את השפה עם התוחם. אגב, זה טיפ מאוד טוב, ככה האודם נשאר יותר עמיד. כרגע אני שמה את הליפ סטן, שזה מהשפתונים העמידים שלנו, של קריולן, ואניח על השפה עם מברשת. המברשת גורמת לי להניח את האודם בצורה הכי מקצועית שיש. אוקיי? שימו לב, בכזאת קלות אנחנו מגיעות לתוצאה מושלמת. לאחר שסיימנו את השפתיים, אוקיי? אני אקח גלוס שהוא עשיר בלחות, אבל כמה שהוא עשיר בלחות הוא סופר עמיד. אני יכולה גם לעבות טיפה את השפה התחתונה, לתת מראה יותר חושני, יותר סקסי, אוקיי? שימו לב איך שדרגנו את שחר, כמה שזה מושלם. כרגע סיימתי עם השפתיים המושלמות של שחר, וכרגע מה שאני עושה, אני מפזרת ספרי מקבע של דרמקולור, שהוא עם חסם שמש 20, שהוא נותן לי עמידות לאורך כל היום. אתם יכולות לעשות ספורט, לשחות, להזיע, שום דבר לא זז. זה הדבר היחיד שיעזור לכם, זה הספרי של הדרמקולור, אוקיי? מתיזה ממש ממרחק של יד או 1.5 מטר. זהו, זה האיפור המושלם של שחר, אוקיי? אין כתם לידה, הכל מוסתר, הכל מוסווה בצורה נהדרת. זה הדרמקולור המפורסם, שעל ידו אתם יכולות להתאפר צ'יק צ'ק, בלי לחשוש, בצורה הכי מדהימה שיש. וזהו, תמו ייסוריכן. שיהיה לכם בהצלחה. דרמקולור, מייקאפ לכיסוי מושלם, כוכבית 8131